נועם הגזעי, מה אתה רוצה לאכול? אני? אני חושב שאני אוכל קריך. לא, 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 לא. אני רוצה לאכול קריך, לאכול קריך, לאכול קריך. אני רוצה לאכול קריך, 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 קריך. לא רוצה מרק סמיך, איך, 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 איך. לא רוצה גם דק פריך ולא מנה סביך. אני רוצה לאכול קריך, לאכול קריך, לאכול קריך. אני רוצה לאכול קריך משום שזה טעים.